גדל ברמת אפעל, בנם של ישעיהו ויעל, בגיל 16 החל לשחק כדורסל, וכבר לפני גיל 20 סומן כהבטחה הגדולה. מעל לשני עשורים שהוא שיחק בארץ ובחול, לפני כמה שנים הוא החליט לפרוש, עם הזמן מצא את האושר בחזרה בתשובה, וכיום הוא מפעיל עם אשתו את מרכז היולי לריפוי ושינוי. הוא מרצה ומעביר סדנאות, ויש לו שני ספרים שכתב. ערב טוב, דורון שפר. ערב טוב, אני. מה נשמע? יופי, תודה רבה. אז צריך להגיד שהפעם האחרונה שאנחנו נפגשנו היה כשעשיתי מים אל ים עם הבן שלי נועם, שהיום הוא בן 17, אז הוא היה בן 13. ובאנו לנוח, אני הייתי שבורה, הגעתי שבורה, ואתה אמרת לי עצה מאוד יפה, גם לקחת את נועם, היה לכם שיחה ושיחקתם כדורסל ודיברתם, זה היה מהמם, אבל נתת לי עצה שכל כך הייתה במקום הנכון, ואני חווה לך תודה עליה, שאמרת לי, אמרתי לך, יואו, אני לא יודעת אם אני יכולה להמשיך ללכת, הברכיים שלי והרגליים שלי והגב שלי, ואני כאילו לא בכושר, ואני הולכת מרחקים, ואמרת לי, אז אל תלכי. כאילו, תשחררי, הכל בסדר, זה לא היעד, הדרך הוא העניין. וזה כזה, פתאום אמרתי כזה, וואלה, נכון. וזה, ושם נרגעתי. ושם דילגתם? כן, דילגנו, נסענו באוטו. נסעתם באוטו, והעיקר היחד. כן, נכון. הדרך והיחד, איזה יופי. כן, זה היה מדהים, העצה טובה ברגע הנכון. תשמע, כדורסל, מה זה, האגדה. יש לך עוד את אהבת הכדורסל? באופן מעניין יותר מפעם. יש לי כדור בחצר, וסל בחצר, בשכונה. והיום שאנחנו משחקים, שאני משחק עם הילדים, עם חברים, אז אנחנו משחקים בלי לספור. זה חידוש גדול. מה זה בלי לספור? בלי לספור, בלי לספור תוצאה. עכשיו, בהתחלה לא מבינים, רגע, אז בשביל מה לשחק, כאילו? והפלא הגדול שהוצאת את האוויר מכל המקום התחרותי, שלצערנו הרבה פעמים הוביל לקנאה ולאלימות גם בשכונה. נכון. ומה שרואים שנשאר נטו משחק, שאתה בא ומזיע ונהנה, תמיד יש מי שסופר בלב גם ככה. כן. אבל זה באמת פלא גדול, זה נהיה שעשוע, כן? אתה סופר או לא? אני משתדל שלא, זה בגלל צאתי את החוק הזה. וואו. כן, אני המועד הכי גדול. כן. אבל זה באמת חידוש גדול ופשוט תענוג, אני לא נהניתי אף פעם ככה, לא צריך מצלמות, לא צריך קהל. לא צריך כלום. לא צריך. וכולם מנצחים. וכולם מנצחים. אבל זה לא החיים. זה לא החיים. כולם מנצחים. כן, אנחנו עובדים על זה. זה עסק, עסק טוב, זה עסק של win-win. נכון. כולם מנצחים. זה שהמציאות היא לא כזאת, זה לא אומר שנוצר. שזה נכון. לנסות, כן, שזה נכון ושצריך לשאוף ולתקן. נכון, אולי זה מה שהקורונה באה לנסות ולתקן. בין השאר, הרבה דברים. הרבה דברים. נכון. וכבר הרבה שנים שהחיים שלך הם אחרת לגמרי ממה שהיה. אם אני מחזירה אותך עכשיו לגיל 20, היית יכול לדמיין שהחיים שלך ייראו כמו שהם נראים היום? כן, אומרים בעוד, אומרים סיים סיים בדיפרנט. זה לא, אבל שכחת את התנועה, שסיים סיים בדיפרנט. אז את יודעת, השתנה, אבל את יודעת, יש שם, אין לה לברוח, יש התפאורה אחרת, כן? ואני אומר דרך אגב שבהרבה מובנים האינטנסיביות של משחק הכדורסל, האתגרים, התמודדות עם מחלת הסרטן, אני אומר, באיזשהו מקום זה הכנה לזוגיות וחמישה ילדים, כן? שזה מאתגר לאלה ולאלה של כל עבודת המידות, שאני לא יודע אם יש תחום שיותר מאתגר מזה, אז כלומר, אין רגע דל בעולמו של הקדוש ברוך הוא, בעולמנו. אז אני אומר, שאני לא טועה בגמרא, דיברו לפני 2000 שנה, שאם עובר על מישהו 40 יום ולא קרה לו משהו, שיתחיל לדאוג. אז אני אומר, זה היה אז, היום זה 40 שעות או 40 דקות עם כל האינטנסיביות של המציאות. אז אין רגע דל, זה לא שעכשיו לייפות את המציאות, אבל יש היום הרבה יותר כלים ומקורות השראה, כן, אם זה התורה, אם זה התפילה, אם זה אנשים טובים ועיקרים שנותנים ועוזרים להתמודד עם המתחים, קשיים, נפילות בצורה הרבה יותר טובה. לתעל אותם לצמיחה, לראות בהם את הטוב, זה מה שהשתנה בעיקר. מדהים. כן. מדהים, באמת מדהים. יש, כאילו אם אתה מסתכל אבל אחורה, אתה יכול לחשוב על דברים מסוימים שאתה מתגעגע או שהיית... אני לא טיפוס של מתגעגע יותר מדי, כלומר, אני יותר מתגעגע למצות ולחיות את היום, את הרגע, כן? זה משהו שאני כוסף לו. אני כן לומד, כן מוקיר, כן מודה על העבר, על העליות, על הירידות, על הנפילות, לומד, גדל מהם, אבל אני באופן, אני חושב, לאורך השנים תמיד הייתי איפשהו מחפש להיות מרוכז במה שיש ושמח בחלקי, לא תמיד הצלחתי, אבל... השתדלת. כן. וגדלת בבית שדחפו למצוינות, שדחפו להצלחה? בית של אבא ואמא שבאיזשהו מקום
נושאים הפכים, כן? אבא שיותר באמת דוחף למציניות והצלחה בכל תחום שלו יש, הוא רואה תמיד את, את מה שאפשר לשפר ולהוסיף, או לרוב או יותר. אמא שיותר ככה מודעה ושמחה במה שיש, ודווקא האיזון הזה, אני חושב, הוא מאוד חשוב ויקר לכל אחד ואחת מאיתנו, ואני חושב שהוא גם עזר ועוזר לי למצוא את האיזון הזה בין להודות ולשמוח במה שיש, ועדיין לא לנוח על זרי דפנה, או לא, כן, ליפול באיזשהו, בקורסת הנוחות, אלא לשאוף גם, לשפר ולהוסיף את מה שאפשר. זה עכשיו מתחבר לי גם עם הפרשות של השבוע, גם עם חנוכה, של שני האחים הבכירים, זה יהודה ויוסף, שזה שני כוחות בנפש, שיהודה מודה ויוסף מוסיף. אז עדיין חשוב להודות ולהוקיר על מה שיש, אחר כך גם על מה שאין, זה כבר רמה יותר גבוהה, על מה שקשה. אבל מי שכל היום מודה ומוקיר, בלי לעשות את מה שצריך להוסיף ולשפר, אז זה בסוף איזה מנטרה ומים אחרים, ברוך השם, תודה לאל, השם יעזור, השם יעשה. וכשבן אדם כל היום בלהוסיף, בוודאי שיש מה להוסיף ולשפר, בעיקר ברוחני, כי בגשמי לא צריך יותר מפת של לחם וקורת גג מעל הראש. אז ברוחני אין סוף, תמיד אפשר עוד אהבה ועוד שמחה ועוד סבלנות והשלום בית. אז מי שכל הזמן רק במה שחסר, בסוף הוא עם הלשון בחוץ, כן? הוא לא עוצר רגע להודות ולהוקיר. אז יהודה ויוסף, זה האיזון בין שני הכוחות האלה, שאיפשהו מסמנים לי גם את אבא ואמא, כן? מדהים. להודות ולהוסיף ולחבר בין שניהם. ובבית באמת שגדלת בו, זה היה איזה קשר למסורת או משהו? לא, לא ממש. קודם כל היה בדברים הבסיסיים, כלומר שחגגנו את החגים, ואני אומר, אבל לא הכרתי... לא הכרתי את, את, את המציאות של עולם התורה ושל השבת ושל התפילה. אמנם ההורים שלי ככל שעובר הזמן אני מגלה כמה הם יקרים, אהובים וצדיקים ומלאים בתורה ומצוות. זה באמת משהו שנפתח לי בשנים האחרונות מתוך התורה, לראות שבאמת ההורים שלי, המקום הזה של כיבוד הורים, המקום הזה של הכנסת אורחים, של ביקור חולים, של לוויית המת, לראות אותם, כן, ראשונים שיש משהו שצריך לעזור, ועשייה של חסד וצדקה, ולראות שבעצם, אמנם לא גדלתי בבית שמוגדר כדתי, אבל הם מביאים איתם ולימדו אותי בדרכם הרבה יסודות שהם יסודות מהותיים וגדולים של עולם התורה. הם שמחו שככה היית כל כך, שלקחת את הכדורסל לפן המקצועי? הם דחפו לזה? האבא מאוד דחף, היה מעורב ושמח. אמא ראתה שאני עושה את מה שאני אוהב ומה שאני מוכשר בו, אז הם מאוד תמכו ומאוד היו ככה לצידי לאורך כל הדרך. כן, היו איתך שמה. יש איזה רגע שאתה הכי גאה בו בשנים של הכדורסל? אני לא יודע אם אחד, ברוך השם זכיתי להרבה רגעי חסד ורגעי שיא. אני חושב שאולי העונה בגליל, שזכינו באליפות היסטורית. נכון, אי אפשר לשכוח. כן, שהיא גם מתחברת להיום עם הפן של התורה, ולראות היום את כל ההשגחה, איך היא ככה מכדררת גם על עולמות הכדורסל, מי שזוכר שם עונת המשיח, הרבי מלובביץ' וחסידי חב"ד, שלקחו חלק בעונה הזאת, והעונה בירושלים, שגם זכורה לטוב עם אליפות היסטורית בגביע יולם. וגם שם עם החולצה של אין עוד מלבדו, אז זה עונות שככה מחברות לי ותופרות לי בין כל העולמות. ויש רגעים שאתה אומר, אוי, את זה אני לא רוצה לזכור? לא לבטל לגמרי, כי מכל מלמדי השכלתי, כן? ודאי גם מהנפילות והטעויות היו כאלה, לא חסרות כאלה, אבל אני מבין שהם חלק בלתי נפרד ממה שהביא אני עד הלום. זה גם נכון. אתה יודע, אני כאילו מסתכלת על איך ניהלת את הקריירה, אז היו, פרשת וחזרת כמה פעמים. זה לא מהלכים שהרבה שחקנים עושים, זה לא איזה משהו שזה מובן, כאילו, כן, בסדר, פורשים, חוזרים, פורשים, חוזרים. אולי באמת אף פעם לא באמת הרגשת שייך לשם, מצד שני, לא הצלחת גם קצת להתנתק. טוב, קודם כל, אני מנטור טוב, מייקל ג'ורדן, אני חושב שהוא היחיד שפרש כל כך הרבה פעמים, אז אני לא לבד. אתה בחברה טובה. אני לא לבד, אבל באמת כל פרישה שלי הייתה בפני עצמה, אבל ודאי וודאי שהחיבור שלי למשחק הוא משהו שורשי, ואני לא רוצה ולא מנסה להתכחש לו, כמו הוא שעזב את השכונה והשכונה לא עזבה אותו. כן. אז זה משהו שאולי ניסיתי לעשות לאורך זמנים ופרקים בחיי, אבל ככל שעבר הזמן, התבהר לי שזה יסוד גדול וחשוב בחיי, שאני חייב לעבוד איתו ולהיות איתו חלק, והיום באמת, אני חושב שאני מרגיש במקום הכי מדויק לי עם הכדורסל, שאני לוקח אותו למקום חינוכי ותרפי וכלי של העצמה, ואני
אני מצטט הרבה את מייקל ג'ורדן במובן הזה, שאומר שהכדורסל היה בשבילו הוויזה ללבבות של אוהדים. והיום מתבהר לי שכל הכדורסל וכל ההצלחה שהתברכתי בה, זה הכל פלטפורמה למה שאני עושה היום. מדהים. לתת מה שאני אומר, אסיסט מחוץ למגרש, להוסיף טוב ושלום בעולמנו, להיות מקור השראה, לתת חומר למחשבה, להיפגש עם אנשים בארץ, בעולם, כן, בהרצאות שאני עושה, ספרים שקוראים, שכתבתי, הכל רק בגלל הכדורסל, אחרת נכון. אני מסופק מאוד עם מי שהם מזמין אותי. נכון. כן, יש בזה בהחלט משהו טוב. טוב, אנחנו נצא רגע להפסקת פרסומות קצרה, וכשאנחנו נחתור, אנחנו נמשיך את השיחה פה עם דורון שפר, תישארו איתנו. חזרתם אלינו, אני כאן עם דורון שפר, ואז באמת, בשיא הקריירה, החלטת שאתה עדיין, אני פורש, אני הולך אחרי הלב, שזה כאילו היה וואו, והחלטת לצאת למסע, ולאן נסעת? לאן לא נסעתי, כן, הודו ודרום אמריקה, וכן, בכל מקום גם חיפשת... כן, זה היה מסע... שאלות רוחניות? גם, לא רק, אבל קודם כל להשתחרר ככה מהרבה מאוד שנים של עומס ואינטנסיביות שהייתי צריך ככה לשחרר, וכן, להעמיק במסע רוחני, אז בודהיזם, שמניזם, אנחנו בסוף ג'ודהיזם, הגענו הביתה. חזרנו לשורשים, זה אבל... זה מדהים איך כולם עוברים את אותו המסע. כן, כן, דור שכזה. מדהים. דור שכזה. אבל היה איזה משהו שפתאום גרם לך כאילו לרצות ולעשות את הניתוק הזה ולצאת למסע הזה? כן, אני קודם כל, לאורך השנים אני חושב שבעיקר המשברים הניעו אותי לחפש, לשאול, כן? כל עוד הכל בסדר והשלט עובד והצ'ק מגיע בזמן ו... אז אין כל כך... אין אי נוחות, כן. לזוז מהקורסת הנוחות. למרות שחכם בעיניו בראשו, הוא לא מחכה, כן, לאיזשהו מכה, אבל מדי פעם הייתי צריך לקבל מכות יותר חזקות, פחות חזקות, כדי להתעורר ולנוע. זהו, בעיקר אלה גרמו לי לשאול ולחפש, ובאיזשהו מקום הרגשתי שכבר הכל הזה בפנים, הנפש, הנשמה, רצו לפרוס מפיים ולעוף, ולא אכלתי עם כל הברכה שהכדורסל הביא לך, והוא הביא גם הרבה ברכה. אז הוא גם צמצם אותי, לא? הייתי במסגרות אינטנסיביות מגיל 16, תחרויות וטורנירים ושבתות וחגים וחופשים, מה שאיך אמא שלי אמרה, מה שכל החבר'ה עשו אחרי הצבא. אני בגיל 28 בחרתי להתחיל לעשות. ומה המכה הזאת, שיש איזו מכה ספציפית שקיבלת ואז החלטת או לא רגעים? לא, רגעים ותקופות וירידות, כמובן שמחלת הסרטן העיצה בי את כל התהליך, כן, חוויתי גירושים לא פשוטים, וכמובן הקריירה שהייתה רצופה של עליות וירידות ואינטנסיביות שקשה להכיל, לא בתור נער ולא בתור בן אדם מבוגר. ואז שחזרת באמת מהמסע הזה, נולדה בתך הבכורה, היא היום חיילת כבר. כן, ממש בטירונות. בטירונות? בטירונות. וואו, וקשר טוב. כן, ברוך השם. ברוך השם, יפה. ואז התחתנת עם טליה. כן. לא, אז אבל כאילו, כן, אני מדלגת בדילוגים, ויש לכם 4 ילדים. נכון. מה הגילאים? 16, 15, אוטוטו 16, אוטוטו 15, ממש, שאלת. חודש אדר, דגים. כן. אנחנו הרבה דגיגים. גם אנחנו. כן, רק אחרי 12 ו-10. וואו. אז חמישייה פותחת, ולא צריך לספר לך, אין רגע דל, נכון? כן. מגדלים אותנו, מגדלים ממש, ביחד, כן. ממש, מגדלים ומגדלים. ממש. הם יודעים שקראו לך אייסמן? כן, הם יודעים. כן? הבן שלי אוהב לאכול קרח, כנראה, זה כנראה... עבר ממך. תולדה, כן. לא השתנה שנולדו ילדים, או? מה לא השתנה? התדמית הזאת. אני כבר ראה, תדמית זה דבר אחד, אבל תמיד היה לי קשה עם התדמית הזאת, עם השם הזה, כי בפנים הרבה שערות התחוללו, והיה איזשהו פער גדול, אמנם לא החצנתי ולא הוצאתי, וכלפי חוץ באמת שידרתי קור רוח, אבל ידעתי שבפנים מתחוללות שערות. דרך אגב, זה אחד הסיבות שראיתי שהתפרצה המחלה, כי הבטן זה לא מחסן, שמרתי ולא שיתפתי ולא הוצאתי, אז כן, היה פער בין התדמית לבין מה שנקרא, הפה והלב לא היו שווים. עכשיו, לאורך השנים משהו מתאזן, התאזן ומתאזן. באיזה אבא אתה? את שלי את הילדים. נו. שלי את אשתי ואת שלי את הילדים. אני... קצת ראיתי. אני שמח מאוד בה. אתה מאוד חם. זה כל כך מצחיק, כי אתה מאוד לא אייסמן. כן, כן. אז את יודעת, יש מזה, אנחנו עושים את שני הכתבים. הקור והחום, האש והמים. אבל כן, לא, זו זכות גדולה. זו זכות גדולה להיות אבא, זו זכות
זה שיעור מאלף, ואני מקווה שהילדים שמחים באבא שלהם. אני אשאל אותם בפעם הבאה שאני אראה אותם. כן. ואז החלטת לא לקבל טיפול רפואי בהתחלה, נכון? נסעת לקוסטה ריקה? כן, עוד לפני זה ניסיתי דרכים שונות, קונבנציונלית, קוסטה ריקה הייתי 3 שבועות, שזה היה חלק מאוד אינטנסיבי בתהליך ההתמודדות עם המחלה. אז אמרו לך שיש לך את המחלה ואתה אומר אני לא מקבל טיפול? כן, בהתחלה האינסטיקט הראשון היה ככה לעשות ניתוח ולהמשיך ככה בחיי כרגיל. זה היה גידול ממאיר שלא התפשט, היה לו פוטנציאל להתפשט, וזה היה האינסטיקט הראשוני, אבל פתאום ככה משהו בתוכי ככה אמר רגע, עצור, והיה לי ברור שאם אני לא אקח אחריות על הסיפור, מה הביאה אני עד הלום, ולא, כן, אקח אחריות על ה... כל הדפוסים הלא בריאים שהתנהלתי וליוו אותי עד לאותה נקודה. אז גם אם אני מוציא את הגידול מהגוף וממשיך בהרגלים הלא בריאים, הוא יחזור אפילו גדול וחזק יותר. רואים הרבה אנשים שמוציאים את הגידול ולא הולכים לשורש, מטפלים רק בסימפטום, ואז הוא חוזר. דרך אגב, זה מאוד מתחבר לי עכשיו עם תקופת הקורונה, כי באיזשהו מקום, כדור הארץ יש לו גידול שהולך ומתפשט, ומשהו יצא מאיזון וצועק וזועק. ומצד אחד, יש דיבור, בואו נחזור כבר לשגרה, מתי כבר חוזרים איזה חיסון ולשגרה. אבל אני אומר, רגע, ודאי שמאכלים שכולם יהיו בריאים, אבל איזה שגרה, זאת שהוציאה אותנו מאיזון וגרמה למגפה הזאת להתפרץ, כי אם לא נלמד את השיעור שלנו, לא נעצור רגע, אז חלילה יכול לבוא מגפה יותר גדולה ויותר חזקה, וזה עיקר הדיון שצריך להיות. רגע, איפה סטינו? ברמה האישית, ברמה המשפחתית, ברמה הקהילתית, ברמה הסביבתית. הדיון הזה הסביבה, בכלל לא נעשה. כמעט ולא נעשה. לא. אני נפעם ומשתאה וצועק וזועק בדרכי. על מה, כן? זה עיקר השיח, השורש. אם לא נטפל בשורש, אם נוריד את הענף, אם השורש חולה, נטפל בענף. יגדל, נכון, זה הקבלה. נגדל לנו הענף עוד פעם חולה, לשורש, ואז יש כל כך הרבה מה לעשות. אבל אנשים, הם לא רוצים שורשים, הם רוצים פתרונות. הם רוצים פתרונות, אבל בסדר, אנחנו בסופו של דבר, אני מאמין גם בטוב של אנשים, וגם ברצון האמיתי והעמוק, לרצות פתרונות אמיתיים ושורשיים, כי בסופו של דבר זה מתיש את כולנו, כן, לרוץ אחרי דברים שבסופו של דבר לא מובילים אותנו לשום מקום. גם אם כלפי חוץ אנחנו מתעקשים וממשיכים לרוץ. והנה הקורונה זו הזדמנות אדירה לעולם כולו, לנו ברמה האישית ולכולנו ברמה הכלילה, לעשות באמת שינוי, לעצור לעשות בווייז... חישוב מסלול מחדש. חישוב מסלול מחדש, ממש. כן. והזדמנות ממש ללידה חדשה. ומתעקשים לא לעצור, האנרגיה כל כך סוחפת, אבל בכל זאת אני חייב להגיד שכן הרבה אנשים מרגישים שכן או משהו קרה, יותר פתוחים לשמוע, להקשיב, אתה רואה זה גם ב... איך אמר לנו, הגנן בשכונה אף פעם לא קנו כל כך הרבה ירקות, הרגישו שלחזור הביתה למשהו בסיסי יותר, כן? כן. אין פתאום חול, אין קניונים, אין כן. החוץ הזה להיכנס פנימה, כן? להשקיע, מחפשים יותר את הטבע, כן? הרבה פחות מורגש כל הסגרים האלה. ועכשיו ברקע מעדד המציאות הזאת שעוד אפצ'י של מישהו אחר במקום אחר יכול להפוך הרבה דברים שאנחנו בונים עליהם מגדלים באוויר. נכון. אז יש פה ממש הזדמנות לעצור, לראות שפחות זה יותר. לחזור וחזק את היסודות של בית, של משפחה, של קהילה. כן? ממש, לגלות הרבה הרבה אבנים טובות מתוך הסיפור הזה. וזו הזדמנות שהנה, לך יש את הבמה שלך וכל אחד בממה שלו. בדרך כל אחד משלו, לעורר את הנקודה הזאת, ממש לקחת את זה כהזדמנות, לצמיחה וגדילה, איך אומרים, משבר, או שאתה נשבר, או שאתה שבר סיים. ובאמת לחזור למחלה שלי, שהתמודדתי איתה, אז היא בסופו של דבר הפכה להיות מהחוויות המהירות ומעוררות את חיי, באלף ובעין, כי שיניתי כל כך הרבה הרגלים ודפוסים לא בריאים, אם זה של תזונה, אם זה התמודדות עם פחדים ולחצים ומתחים, אם זה אורח חיים יותר בריא של פעילות גופנית יותר מאוזנת, בכל כך הרבה רבדים מתחזק באמונה וביטחון, שנולדתי מחדש. וואו. כן? וממש זה היה שינוי מאוד מהותי ושורשי שעברתי. שם התחיל בעצם כל האמונה ברפואה אלטרנטיבית? לא, עוד לפני זה, אבל שם זה איץ, אבל שוב, לא כאיזה מסר של או זה או זה, אלא שזה פשוט... מכלול שלם שאפשר לבחור ואפשר לשלב, ובסופו של דבר גם עשיתי ניתוח. כן, כן, חזר. ושילבתי בין הדרכים, הגידול לא התפשט. אבל לדעת שבכל מקרה, אם עושים ניתוח או לא, חייבים ללכת לשורש, לא לטפל רק בסימפטום, וזה מסר מהותי ועיקרי, גם בסיפור הזה עם הקורונה, למה זה קרה, למה יצאנו מאיזון בצורה צועקת וזועקת. טוב, אבל למה הוא די ברור, לא?
תלוי. אני חושבת שאחרי הסגר הראשון, אנשים בסגר הראשון היה את הימים, את כמה ימים של ההלם, של השוק, של הלחץ הכלכלי, ואז פתאום היה איזשהו, התחלת לראות כזה שהשיח הוא שיח של וואו, איזה מדהים זה להיות בבית. וואו, איזה מדהים זה שאני לא רץ לשום מקום, שאני לא רודף אחרי שום דבר, זאת אומרת שאני חושבת שהדבר הזה הוא קיים, אבל לצערי, אני חשה שאולי אנשים, כאילו, אוקיי, הבנו את זה, מצינו את זה, יאללה, קדמו אותי מהמקום הזה. ואתה צודק, זה... אז עוד כן. זה עצוב קצת, כי אני באמת מקווה שזה ילמד השיעור הזה, נלמד אותו. כן, וצריך להמשיך לדבר עליו, ולדון בו, ולהעמיק בו, ולהזכיר אותו, ולזכור אותו, ולאט לאט, כן, איך הדרך ארוכה בעולם, מפה לפה, נכון? עד שזה מושב ללב, כאילו, כולם מבינים, כולם רוצים להיות מושרים ושמחים, אבל זה העסק של חיינו, הקומה הזאת, הנפשית, הרוחנית, להשקיע בה. ולחזור למקומות הפשוטים והטבעים שכל כך נשתקחו בתוך המרוץ של החיים. אז כן, ככל שנדבר ונזכיר ונזכור וניתן דוגמה אישית, זה כמו כל אנרגיה. אני אומר, אחד הדברים שמאוד חיזקו אותי גם בקורונה ומחזקים אותי, שבעצם, קודם כל אנחנו חווים בחוש את כל המושג הזה של כפר גלובלי, שאנחנו בעצם באמת אחד, מחוברים, משפיעים ומושפעים אחד על השני. אז אפצ'י של מישהו בסין יכול להפוך את העולם ככה, וברגע, בחודשים שאף אחד לא... חזה ותיאר, אז זה אנרגיה שעובדת גם הפוך. אם אש של מלחמה יכולה ברגע אחד הגפור להידלק ולהחריב קהילות ובתים ועולמות, גם אש של אהבה יכולה ברגע אחד. והעולם בעצם יכול, במעשה הטוב הבא שלנו, בדיבור, במחשבה, יכולה להציד אש של אהבה ומעשים טובים ואחווה ורעות, כמו מגפה. זה כן נגד זה. אז זה לחזק אותנו, כן, שיש לנו גם משמעות וגם אחריות וגם כוח, להדליק את העולם בצורה טובה ברגע אחד, מי יודע מה יוולד מהרעיון הזה. הלוואי, אמן. אמן, זה תקווה גדולה ותפילות גדולות. לפני כל רעיון שיצא מזה משהו שהוא באמת יהיה מועיל. יצא ויוצא ו... אז באמת טיילת בהרבה מקומות ודווקא למדת הרבה דברים, כמו שאמרת מקודם, את הבודיזם ואת השמניזם, ושמניזם הלכת עם זה ממש... גם וגם, גם בודהיזם, גם שמניזם, כלומר, כן, העמקתי, אמנם, זה כמו בדור שלנו, כן, לא רב בכמות, אבל באיכות, כלומר, כן, תקופה של כמה חודשים שהייתי באודו ובדרום אמריקה, ודברים שמלווים אותי גם עד היום, כלומר, מה ששמחתי להכיר בתורה שלנו, שכן, חוכמה בגויים טעמים, כלומר, לא לקצול, לא לשלול, לקחת, לחבר, לאחד, כמובן, במידה הנכונה, כמובן, כל אחד יש לו את הניחוח המיוחד שלו בעבודת השם, אבל... אז איך בסוף התחברת לתורה? אני חושב שזה באופן טבעי, הוא החזיר אותי הביתה, כי משהו בנפש, בנשמה, לא היה רגוע ושקט, וחיפש עוד. ובאופן טבעי, זה החזיר אותי הביתה, למקורות. שואלים אותי היום, למה דווקא תורה? זה לא למה דווקא, למה לא? כי זה השפה שלי, זה הארץ שלי, זה חובר לדי-אן-אי, לשורשים. והאמת היא שזה גם לא תחרות תרתי משמע, אבל לא מצאתי תורה שהיא כל כך רחבה ועמוקה, ונותנת גם מענה שהיה מאוד חסר לי במקומות אחרים, לא שאין את זה שם, אבל אני אישית, זה היה חסר לי מאוד, החיבור הזה בין הדיבור, על מקומות מאוד גבוהים של אחדות ואהבה ושלום, ואיך להוריד את זה לעולם מעשי של זוגיות, של פרנסה, נכון. של חינוך. כי לפחות... אצלם זה מופרד. כן, לפחות בהודו יש הרבה נכון. תורות שמדברות על לא להתחתן, כן. ולהתבדל מהעולם הזה, כן? ורק אז כן. תגיע למקום הרוחני. כן, נכון. ודווקא אצלנו לא, לא התחלת לפני שהתחתנת, נכון. בוא תהיה שלב ושמח ומוזן. ושמה, תתחיל לעשות את העבודה. בתוך מציאות שיש לך פיתויים ותאוות וכו' וכו'. נכון. אז זה באמת תורה שלמה שמחברת ו... נותנת לי מענה, לא שהגעתי, אבל אני רואה שרק התחיל העבודה, כי אין סופי, אין סופי לגמרי. ומה זה המרכז הזה בעצם שהקמתם, אתה וטליה? זה מקום שבעצם אנחנו, שנינו היום גם בתחום הבריאות הטבעי, גם מטפלים, גם מרצים, גם עושים סדנאות, גם כותבים, ובעצם לתת אפשרות לאנשים לבוא, אנחנו חיים במושב אמירים בגליל, לבוא לעצור רגע להתבונן, לשאול, ולקבל, אנחנו אומרים, מזון טוב לגוף, לנפש, לנשמה, כדי לחזור לסדנה של החיים, יותר מאוזנים, יותר מבוררים, יותר שמחים, עם כלים, איך להתמודד עם המציאות האינטנסיבית שלא לא פשוטה לכולנו. אז אנשים באים ועוברים אצלכם סדנאות וישנים שם? כן, קבוצות קטנות, היום זה קפסולות שזה גם, אתה רואה שפחות זה יותר, כן, ואתה...
אז הכיוון הוא שיותר של קבוצות קטנות, או אנשים באופן אישי, או זוגות, או... ואתה משלב בתוך זה גם את הכדורסל? גם, כן. כדורתרפיה אני קורא לזה. כדורתרפיה. אתה בעצם רוצה לשחק. אמרת, איך אני אעשה? אני אכניס לזה, זה, זה, ואני אשחק כדורסל, ויטפל, והכל ביחד. זה משחק החיים, משחק גם מחוץ ל... גם, כן. זה גם נכון. אז טיפ קטן לסיום להתמודדות עם התקופה לאנשים, מה נגיד להם? איך לעבור את התקופה הזאת על הצד הטוב ביותר? וואו. תראי, אמרנו פחות זה יותר. כן, נתבונן ככה, אנחנו באוברדוס, וכל, גם אומרים שהמחלות של הדור שלנו זה אוברלחץ, זה אוברסק, זה אובר, הדור על כל השפע הזה, כן, שהפך לפשע. אז הנתבונן איפה שפחות זה יותר, זה יכול ככה לעזור, למצוא איזון בתוך המציאות הזאת. וזה גם תקופה שצריך הרבה אמונה פשוטה ותמימה, לעבור את כל הרוחות שנושבות, שלא תמיד אפשר להבין ולהסביר, ולא סתם... אומרים, אשרי המאמינים, כי האמונה נותנת כוח, ולא מדבר על המקום הדתי של כיפה וציצית, אלא אמונה פשוטה. לא, אמונה פשוטה. יש בעל בית, וזה לא אני, והדברים לא קורים סתם, והכל לטובה, זה פשוט נותן. כמו שמעמיקים באמונה, וזוכים ככה להשיב אותה אל הלב, זה שופך אור ונותן כוח להתמודד עם כל ניסיון שלא יהיה מפנצ'ר בדרך לעבודה, לאסונות שלא מאחלים ומאחלים לאף אחד, אבל... לא רק להתמודד, גם בסופו של דבר לשרוד ולגדול ולצמוח ולטעל לברכה. ושמעתי יפה פירוש על לפני ראש השנה שאומרים תכלה שנה וכללותיה ותחל שנה וברכותיה, שתכלה משון כליון, אבל גם משון תכלית, שהכללה מגיעה לתכלית, שמבינים למה זה קרה, למה הקורונה קרה, למה המחלה קרה, למה המשבר הזה קרה, שמבינים, אז בעצם למדנו את השיעור, ואז הכללה מתקלה, הופכת לברכה. אם לא מבינים מה השיעור, הרי לא עושים לנו רע בכוונה. אז אם שמבינים את השיעור, אז זה התמרה, זה האלכימיה, ואז הכללה הופכת לברכה, שנזכה ללמוד את השיעור, לא לפספס את השיעור, ולהיוולד. לעולם חדש. אמן, אמן. משחק חדש. אמן. שעשוע אומרים, עולם אל עדן, שמעתי יפה, מלשון גן עדן, מלשון עדינות, שהכל מתעדן, כן? ולעתיד לבוא, אומרים, זה שעשוע, למה שעשוע? אין לו תכלית, זה משתעשעים, זה משחק שאין לו, לא סופרים לייקים ורייטינג, הכל בסדר, יש מספיק לכולם, וזה מעשה שלו וזה מעשה שלי. שנזכה להגיע לזה. משחק חדש. משחק חדש, להבין את זה, להפנים את זה וליהנות מזה. אמן ואמן ואמן. תודה רבה רבה שבאת, באמת תודה דורי. ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טוב.